התכנסנו היום להעלות את זכרו של ידיד טוב, איש אהוב עלינו, יאיר לוי, שעבד כאן ממש בסמטה ליד, החדר הקטן שלו של סירקום היה כאן על ידינו, ונהנינו לעבוד איתו ולחלום איתו, איש של חלומות ושל צדק חברתי ושל חברה יותר טובה. אז יש כאן איתנו בני משפחה וחברים ואנשי המליה של הכלכלה הצודקת יותר והחברתית והקואופרציה וכל הדברים הטובים שיאיר דיבר בחלום. יאיר כתב הרבה מאמרים רבים בבמות בכל העולם, בבמות רציניות ביותר, בבמות הכי חשובות אולי בכל העולם. הוא כתב גם ספרים, אנחנו רואים אחד הספרים פה, בשיתוף עם אחרים, לבד, באיטלקית, באנגלית, והוא דיבר על חברה אחרת, וכמובן על כלכלה אחרת. והוא דיבר על התאגדות אחרת של אנשים, ועל אחריות אחרת של אנשים על שכניהם, על האנשים שמסביבם. מסתבר גם שיאיר דימה עוני לפוטנציאל של קואופרציה ויוזמה מלמטה, מה שנקרא גרסרוץ, ורצה לגאול בני אדם מחרפה. הסכנות שהוא ראה לא היו מדומות, ההפך הוא הנכון. הסכנות היו והינן מציאותיות ביותר, ומי שעיניים ואוזניים לא רואה ושומע על כך יום יום באמצעי התקשורת. יאיר לחם נגד המושג של קואופרציה כמושג בודד. הוא ראה את הקואופרציה כחלק אינטגרלי, חשוב, מרכזי, במסגרת יותר רחבה, במסגרת חברתי-כלכלי העומד ליצור אלטרנטיבה לקפיטליזם. בשביל יאיר לא הייתה כלכלה ולא הייתה חברה, הייתה מסגרת משותפת כלכלית-חברתית. אחד מהמאבקים הגדולים שלו עם התנועה הקואופרטיבית, ויאיר היה, כמו שאמרתי, איש של פרובוקציה מחשבתית, אחד מהמאבקים הגדולים זה שהוא לא הסכים לראות את הקואופרציה כעסק בעל אופי צודק. הוא לא הסכים לראות את הקואופרציה כמסגרת כלכלית הפועלת בהצלחה בתחרות עם הקפיטליזם. הוא תמיד רצה את העסק הקואופרטיבי, הוא ראה את העסק הקואופרטיבי כאלטרנטיבה לקפיטליזם, והוא ראה לא כעסק אלא כמסגרת חברתית כלכלית. הוא התעניין ביותר בפעולה ההומניסטית של הקואופרציה, הקואופרציה כתחליף, כמסגרת ארגונית מחליפה את מה שנקרא השירות הציבורי. ולכן יאיר הבין היטב שגם בתחומי השירותים וגם בחינוך וגם בטיפול בסכנים וגם בניסיון להתמודד עם הבעיות של אנשים הסובלים ממגבלות פיזיות או מנטליות, יש פה כלי אחר, ושם הכלי זה קואופרציה. קואופרטיב הינה התאגדות עצמאית של בני אדם, עצמאית בני אדם, המתאגדים מרצונם החופשי, מרצונם החופשי, על מנת לספק את צורכיהם ושאיפותיהם הכלכליים, החברתיים והתרבותיים, באמצעות מיזם שהוא בבעלותם המשותפת ובשליטתם הדמוקרטית. זה קואופרטיב. מה רצה יאיר? שנכתוב ללא רווחים. שנכתוב, למה? כדי שלא נשכח. אז אמרנו, ברור שדבר כזה, הפועל בצורה כזאת, הוא לא פועל למען להרוויח רווחים בשביל מישהו, איזה בעלי מניות כאלה, משקיעים זרים או מקומיים. לא, הוא אומר עם זה. לא אמרת? לא אמרת. אם אנחנו חושבים על המושבים, שזה בסך הכל יצור חברתי יחסית צעיר, נוסד בתחילת שנות ה-20, אם אנחנו מסתכלים על מה קרה למושבים מתחילת שנות ה-20 ועד היום, זה שמיים וארץ. והמודל הבסיסי של המושב היה מודל של שוויון מוחלט. זה היה מודל שבו הפרט והכלל היו להם אינטרסים זהים,
למרות שכל פרט כמובן ניסה לקדם את האינטרסים שלו, אבל מאחר שכולם יהיו זהים, זה גם קידם את האינטרסים של הכלל. החסרונות של, הקואופרציה, וזה היום לצערי כולנו מכירים טוב, זה בעצם מה שאנחנו קוראים תופעת הטרמפיסט, הפרי ריידינג, זה שכל אחד אומר, השני יעבוד קשה ואני אהנה מהפירות. שוב, הקואופרטיב זקוק לנורמות חברתיות שניתן לאכוף אותן. ולמוסדות שמאפשרים לאכוף את אותן נורמות חברתיות. וככל שההטרוגניות הולכת וגדלה, ככל שהשונות הולכת וגדלה, הכוח של החברה לאכוף את אותן נורמות הולך ויורד, וכתוצאה מכך תופעת הפרי ריידינג הולכת ומתחזקת, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים היום למצב שבמושבים קשה בכלל לדבר על מושב כקואופרטיב. זאת אומרת, המושב הקהילה כפרית, יש בה קואופרציה היום בעיקר ברמה המוניציפלית, וזה טוב וזה חשוב, אבל זה הרבה פחות ממה שהיה, וזה הרבה ממה שגם יכול להיות. ההנחה שבשביל להסתכל על הקיבוץ ב-1904 צריך שינוי בפרדיגמה. צריך להסתכל על הקיבוץ כבר לא כקואופרטיב, קואופרציה, איך שאתם לא רוצים לקרוא לזה. זה לא ארגון במובן הארגון הקלאסי. הפעילות של בודדים אי אפשר להסביר אותה עם תיאוריות ארגוניות מהסוג הקודם שאני הנחתי שהן נכונות. קומבינציה בין כלכלה לחברה, יש ארבע אופציות. האופציה הראשונה, שבקהילות שהן מתפרקות, הכלכלה נשארת והחברה מתרסקת. האופציה השנייה, שהחברה נשארת והכלכלה מתרסקת. האופציה השלישית, שהכל מתרסק. והאופציה הרביעית, שיש גם כלכלה וגם חברה. והם קוראים לזה places and spaces. כאשר ה-place הוא בעצם הכלכלה, זה ה-economic infrastructure, וה-place זה הקהילה. ההפרדה הזו בין חברה לכלכלה, שהיא הפרדה מאוד מאוד מלאכותית, וכשיצא היצירה הספרותית הזו לראשונה, העורך של הארץ בזמנו, חנוך מרמרי, התפטר. ולא שהוא היה סוציאליסט גדול, בכלל לא, אבל הוא אינסטינקטיבית הבין שקורה פה משהו לא נכון. זאת אומרת, ההפרדה הזו, לקחת את התחום הזה של הכלכלה ולעשות מזה איזו מין ישות נפרדת, לא נראתה לו, ועל רקע זה הוא התפטר. וכשזה קרה, נזכרתי במשהו וסיפרתי לו בזמנו, שכשאני התחלתי לעבוד, לכתוב על התחום הזה, מרב ארלוזורוב, שהייתה אז עורכת הכלכלה אצלנו, אמרה לי, הצלצלתי אליה, אמרתי, תשמעי, יש לי פה איזה דוח על מובטלים. היא אמרה, אנחנו לא כותבים על מובטלים, אנחנו כותבים על אנשים עובדים. מובטלים זה בחדשות. כעבור איזה זמן, כתבתי איזה משהו על דיור ציבורי, אז היא התקשרה אליי, היא אמרה, זה דווקא הייתי לוקחת, למה לא נתת לי את זה? אז אמרתי, את אמרת אז שמובטלים זה? אז אמרה, לא, אבל דיור ציבורי זה נדלן. אני מאוד לא אופטימית, כי האיים שאני רואה, הבועות שאני רואה, בין אם זה, אני יודעת, נוער עובד ולומד שעושה פעילות יפה, ובין אם זה מפגשים כמו אלה ואחרים שאני פוגשת בהם את אילנה מדי פעם, ולמרות מה שאתה אמרת על זה שזו תנועה עולמית ו-820 מיליון איש וכו' וכו', איכשהו זה לא חודר.